בוקר טוב, ברוכים הבאים ללייב נוסף שלנו של קהילת ChatGPT ומידג'רני והחשדניסטים. הפעם איתנו דניאל ויעקב שהולכים להרים לנו מודעות פרימיום ברמה אחרת לגמרי. מה שלומכם? מצוין, מה המצב? מה הולך? פלג, מה קורה חברים? אתם מוזמנים גם לרשום לנו תוך כדי הלייב, להגיב בתגובות, לשאול אותנו שאלות, אנחנו נשמח שזה יהיה מה שנקרא אינטראקטיבי כמו כל הלייבים שלנו, יש לציין. אני אציג את עצמי, נעים מאוד, שמי יעקב צדק, אני בעלים של משרד הפרסום צדק מדיה והמכללה צדק מדיה אקדמי. פה איתי ביחד דניאל, שותפי לקורס AI, שיחד אנחנו מה שנקרא מובילים את תחום הלימוד של ה-AI בארץ. בין היתר אנחנו עובדים עם סטודנטים שהם פרטיים, אנחנו בעצם מנגישים להם את הקורס הדיגיטלי שלנו, ובמקביל אנחנו גם נותנים סדנאות פיזיות לחברות גדולות, ארגונים, עמותות, אנחנו בעצם מגיעים ומנגישים את כל עולם ה-AI בעצם בתוך הארגון, חברה, לא משנה מה, בין אם זה בצד הלימודי, איך עושים את זה, בין אם זה בצד הפיתוחי, שאנחנו גם יודעים לפתח מערכות וטכנולוגיה ואת כל הדברים האלה. אז אני אעצור ואעביר את השרביט אליך, דניאל, שתציג את עצמך גם. אז חודש טוב, היום ראש חודש אדר, ככה מרבין בשמחה מה שנקרא, אז אנחנו מרבין בשמחה היום עם הבינה מלאכותית, וטוב, כבר בטח שמעתם לא מעט על בינה מלאכותית בשלושה חודשים האחרונים, מאז שככה זה פרץ לאוויר, פרץ ועף אפילו, שוגר, וכן, אז אני ויעקב ככה מכירים את עולם ה-AI כבר בוא נגיד יותר מ3 שנים, וכשהתפרץ עניין המידג'רני וה-ChatGPT, לקחנו על עצמנו להנגיש את העולמות האלה באמת לקהל הרחב, ולא רק להנגיש, אלא ממש לתת לכם כלים, ממש לקדם את העסק שלכם עם הכלים האלה. ספר איך הכל קרה, דניאל, ספר איך פנית אליי, יום אחד הוא בא שולח לי הודעה, הוא אומר לי, יעקב, תקשיב, AI, זה, אני אומר לו, דניאל, מה אתה מדבר? הוא אומר לי, מידג'רני, אני אומר לו, מה זה מידג'רני? מה אתה מדבר איתו בסינית? מידג'רני, הוא אומר לי, ChatGPT, אמרתי לו, עזוב אותי, תשחרר אותי, תן לי לעבוד. ושם באמת זה התחיל, אנחנו תפסנו לעצמנו, אני אומר לך, באמת, במשך נראה לי כמה. דניאל, איזה חודש וחצי, נתפסנו על הדברים, והתחלנו בעצם להקליט וללמוד ולעשות, ובעצם להנגיש את כל העולם הזה. זה ממכר לגמרי. וואי, באמת. ואגב, דניאל, למי שלא יודע, דניאל הוא מומחה עולמי, באמת, בתחום העיצוב. אז לא, אני לא אשתוק, הוא מומחה עולמי בתחום העיצוב, והוא בא מהמקום הזה של המעצבים, שהיום, אתה יודע, כל העולם הזה נכנס, והרבה אומרים, כאילו, מה, עכשיו זה ייקח למצבים הגרפיים את העבודה, וכו', ובאמת, אני יכול להגיד לך שיחד עם דניאל, אנחנו מראים היום, איך מעצב יכול לשפר ולייעל את העבודה שלו ולהיות מומחה ברמה מטורפת בדבר הזה, וזה פשוט מטורף. הוצאנו אשכרה בחלק מהמסלול, הוצאנו היום מקצוע חדש שנקרא מעצב גרפי AI. בן אדם לא יכול לקחת את הקנבה, את הפוטושופ, לא משנה מה, לשלב איזה מידג'רני, ויוצאים דברים מטורפים. עכשיו, עם כל התלת מימד שלכם והקלטות, אז בכלל זה מודעות ברמה לגמרי אחרת. לגמרי. התחלנו עם ההקדמה, אכלנו לכם את הראש 3 דקות. דני, אתה רוצה לספר מה אנחנו הולכים ללמד היום? מה אנחנו הולכים להסביר? מה אנחנו הולכים להסביר? אנחנו נראה לי לא נלמד את הבסיס, אבל אנחנו תוך כדי תנועה גם הבסיס, אני מאמין שהוא יהיה ככה ברור, אני מאמין שגם כל מי שהגיע לפה, או מי שיצפה בזה גם אחר כך, קצת שמע ויודע ומכיר, אז אנחנו נבנה לנו איזשהו פרסום פרימיום עם מידג'רני בעזרת ChatGPT. הבנתי שאני ככה יודע שבקהילה שלכם פלג כבר די חפרתם על ChatGPT, אז לא נחפור על זה יותר מדי, נהיה יותר במידג'רני, אבל כן נעשה איזה שילוב עם ה-ChatGPT כדי שנראה שאפשר לשלב בין הכלים. אם יהיה לנו זמן אפילו, אנחנו אולי נעביר את זה לאיזו הנפשה קצרה, את המודעה. לגמרי נשמח לראות את זה, נראה לי שזה אחד חברים, תגיבו לנו בתגובות, שנדע שאתם פה, שומעים אותנו, רואים אותנו, שנדע אם להמשיך. אנשים יודעים פחות או יותר תמיד ג'רני באופן כללי, אבל איך להמשיך עם זה הלאה, כאילו להפוך את זה ליותר, אתה יודע, מסתם תמונה
נראה לי שזה יכול להיות להיט. אז יאללה, בואו נתחיל. לגמרי. יאללה, יעקב, תתחיל לנו עם אני רואה שהגיבו לנו. אני אגיד לכם ככה, אני רק אספר לכם שאצלי ה-Chat GPT כרגע לא עובד. הוא out of capacity, זאת אומרת, הסרבר שם עמוס, ואצל יעקב הוא עובד, אז ליעקב יש יותר מזל. יעקב הוא תמיד עובד, הכל עובד אצל יעקב. כן, אז... אני מכין מבעוד מועד. מתרגש ללייב, יאללה, נדר, איזה כיף. מישהו פייסבוק יוזר, אני לא יודע מי זה, עוד מעט אני אראה, אני גם מחובר אני אשתוק קצת, אני גם מגיב, אני אגיב לכם בחזרה. יאללה, תרביץ לנו רגע, תן לנו שיתוף. אז יאללה, חברים, אני אתחיל ואני אומר, אנחנו גם, מי שלא מכיר, מי שלא יודע, בסוף אנחנו גם ניתן לכם, שנגיע לסוף השידור, אנחנו גם נציג את המסלול שלנו, את הקורס שלנו, כל מי שרוצה באמת להיכנס לזה מאלף עד תף, וגם ניתן לכם סרטונים בסיסיים של איך אפשר להתחיל. אנחנו הולכים ישר למתקדמים, אני אתחיל להציג מסך, תגידו לי שרואים, פלג, תלחץ על הטיקר ותכניס לי את המסך. ברגע שתעלה את המצגת, תבקש להעלות אותה. אין לי מצגות, אני לא של מצגות. עסקתי בזה, אני אוהב שטח. אוקיי, אני בעצם הולך כרגע ל-Chat GPT, אתם רואים את המסך שלי? אני רואה. מצוין, חברים, אתם רואים? תגיבו לנו שנדע שאתם רואים, כדי שאני אוכל להמשיך. דר, תגיב לנו, פייסבוק, אני לא יודע מי עוד יגיב פה. תגיבו חברים, אני רוצה להתקדם, יופי, רואים, מצוין. ומה שאני הולך לעשות עכשיו, אני הולך להיכנס ל-Chat GPT, אבל לא בדרך שאתם מכירים. אני הולך להתקין תוסף, שקוראים לו, בואו תראו, התוסף הזה, AIPRM, אוקיי? Chat GPT Prompt זה בעצם תוסף שמאפשר לי להיכנס ולראות המון דברים מוכנים בפקודות ל-Chat GPT, כאילו מישהו תכנת את ה-Chat GPT. התוסף הזה הוא חינמי, ומה שאני הולך לעשות, אני הולך לחפש אותו, ואני מוצא אותו בגוגל, בעצם בתוצאה הראשונה, אני מתקין את זה, ואחרי שאני מתקין יהיה לי פה אייקון קטן בעצם למעלה, בבר העליון, ומה שאני הולך לעשות כרגע, אני הולך לחפש פה, בתוצאות שנפתחו לי, משהו שקוראים לו Midjourney Prompt Generator, תראו ככה זה בעצם נראה, אם אתם לא רואים את זה, אתם רושמים פה בחיפוש Mid-J, ואני לוחץ פעם אחת על הדבר הזה. מה שבעצם אני הולך כרגע לעשות, אני רוצה בעצם לתאר ל-Midjourney, לתוכנה של ה-Midjourney, ממש לפלטי פרטים, תיאור של תמונה של הנושא שאני רוצה להכין עליו את התמונה שלי, את האימג' שלי. אוקיי, אז אני כרגע הולך להכין משהו שקשור לתינוק ולפטופ, כי אני רוצה בעצם שאנחנו נכין עכשיו מודעה שקשורה גם תינוק יכול לעצב היום ב-AI, לצורך העניין. אז אני פשוט הולך לפה ורושם baby with laptop, ואני לוחץ כאן עכשיו על enter, ומה שזה בעצם יקרה, הוא ייצור לי פרומפט מוכן ל-Midjourney, ובעצם אני אשתמש בו. כל זה גם אגב חברים אנחנו מעבירים בקורס שלנו, בהמשך ניתן לכם את הלינק לקורס, זה חלק קטן מתוך הקורס המלא, וכרגע אנחנו הולכים לו לעבוד. יש פה בעיה, הוא רושם לי the server while processing, במקרה הכין אותי מראש. בואו נלך לפה שנייה אחת. אוקיי, במקרה הכין אותי מראש, ביקשתי ממנו שיכין לי, with laptop, על זה, אגב, על זה דיברתי, זה למה עשיתי את זה. יכולים לכתוב מה השם של התוסף, בטח, דניאל, תרשמו בצ'אט, פלג, תרשום את השם של התוסף גם שיהיה להם, אוקיי? ובעצם אני לוקח עכשיו את התוצאה שקיבלתי, הוא נותן לי בעצם עכשיו פה את האימג'ן המלא, אוקיי, בוא ניקח, אני יכול לראות שעד לאיפה שיש אימג'ן חדש, יש לי בעצם את הפרומפט מוכן, אני מעתיק את כל הטקסט הזה, הוא בעצם נותן לי כמה פרומפטים, שימו לב, כמה דוגמאות, כמה וריאציות, אני לוקח את הווריאציה הזאת ואני הולך לתוכנה שהיא מוכרת לכל החובבי מידג'רני למיניהם, דיסקורד, דרך הדיסקורד אני בעצם נכנס לשרת הפרטי שלי, כי פתחתי לעצמי שרת פרטי, גם את זה אנחנו מלמדים בקורס למי שלא יודע, בואו נתחבר שנייה אחת, לוגין, ואני הולך פה עכשיו בעצם לסרבר שלי, ואני מבקש עכשיו מהמידג'רני, אני בעצם מדביק את הפרומפט שעשיתי, ואני לוחץ על כפתור שאולי אתם לא מכירים אותו, זה כפתור מיוחד, קוראים לו Enter, ובעצם חדש, רק 2022 נראה לי, לא? מה כתבת כדי לקבל את הפרומפט, חלפת על זה ממש מהר אתה רץ, אני אחזור עוד פעם, טוב חברים תגיבו לנו, תוך כדי, אני באמת של מטוס, אני אעשה את זה עוד פעם תוך כדי שזה נוצר, אני הולך לפה, בעצם לתוך ה-Chat GPT עם התוסף. תרשום רגע, תכנס רגע לתוסף עוד פעם, לכותרת שיעור. בואו נלך עוד פעם, התוסף נקרא AIPRM,
for ChatGPT. אוקיי, ככה זה בעצם נקרא, אז אני יושב בתוך הגוגל כרום extension, סליחה, ובעצם ברגע שאני מתקין, יש לי פה למעלה, בבר העליון, כפתור. ברגע שאני לוחץ על הבר, אני לוחץ עליו פעם אחת, אני בעצם נכנס לתוך המסך הזה, ככה הוא נראה לי, זה לא נראה לי כמו המסך הרגיל, אלא פשוט עם המון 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 כפתורים. מה שאני עושה כרגע, אני רושם פה בחיפוש, מיד, ובעצם הוא ישליל לי פה למיד ג'רני. אז אני מחפש פה את המיד ג'רני פרומפט ג'נרייטור, את זה, אני לוחץ עליו פעם אחת, ופה בעצם אני מכניס, מה אני רוצה, מה הנושא שאני רוצה. זה יכול להיות עכשיו פרחים ביער, זה יכול להיות תינוק אוכל לאפה שווארמה, לא יודע מה הבין אותי את לאפה שווארמה, אבל לא משנה, אני בעצם רושם פה את הקיוורד, את פלג, זה לנושא, זה שיעור אחר לגמרי, זה לא... אוקיי, אני רושם פה בעצם את מה שאני רוצה, ואחרי שאני לוחץ Enter, הוא בעצם מוציא לי פלט, כזה, הוא מביא לי פלט בעצם עם שנייה אחת, איפה זה? הנה כאן, הוא מביא לי בעצם פלט עם, אתם רואים? עם הפרומפט ממש מוכן, Imagine פרומפט ואת כל מה שהוא מתאר. עכשיו בואו נלך לראות, רגע, יש עוד שאלות חברים? אני חוזר, יש לכם שאלות לפני שאני מתקדם, אתם מוזמנים לרשום. מצוין, בואו נתקדם, ואני הולך כרגע לדיסקורד, אחרי שהדבקנו בעצם את הדבר הזה, שימו לב לדבר הבא, קלטו. חמוד. פלג, מה אתה אומר על התינוקת שלי? חמוד. דומה לי? כן, בקרוב. אתה מבין איזה שקרן אתה? איך אתה משקר לי בפנים? תראו אפילו איזה מקלדת קיבלתי. מקלדת של ילדים עם הכל. תראו, שתבינו, בואו נעשה שנייה אחת רגע, אם אני רושם במידג'רני, סתם בייבי with laptop. בואו נראה מה הוא ייתן לי. פתאום הוא ייתן לי תוצאה יותר טובה. כל זה עבדתי לחינם. האמת היא שבאמת באופן די מפתיע, או שלא, הרבה פעמים שכותבים פרומפט שהוא יחסית קצר, אז התוצאה יוצאת הרבה יותר מדויקת, כי... אני אגיד לך בשמחה לכל מי שמגיב, אני לא יודע פה מי מגיב לי פה, אתה יודע, זה מצחיק, אני לא רואה... בפייסבוק אתה יכול לראות, אם אתה נכנס... כן, אבל איך עכשיו תעשה, תבין, אני גם צריך לעשות וגם להיות שם, זה לא לעניין פלג, זה לא מקצועי. אוקיי, בוא נלך, תראו את ההבדל, שימו לב להבדל, עוד רגע אתם תראו מה מוכן פה, זה ילד מאוד מאוד בדיכאון, אגב התמונה זאת היא חמודה, אבל עדיין, זה הילד פה מפוחד, ככה פלג נראה לפני שהוא נכנס ל... צריך לדייק את הפרומפט הזה. אבל תראו זה יופי, תקלו את ההבדל. כן. על זה אתה לגמרי יכול... יש בעיות, שימו לב, יש בעיות אצבעות. אין פה שום בעיות באצבעות, דניאל, זה אצבעות שמנמנות, זה בסדר, גם לי יש כאלה בחיים. חברים, אני רוצה רגע להיכנס ולהראות לכם תמונה אחת, תמונה 2, תמונה 3 ותמונה 4. איזה תמונה אתם רוצים שנתקדם איתה? 1, 2, 3 או 4? תגיבו לנו. תגיבו בתגובות, מכיר את האלה? לא, תגיבו פה, תגיבו שם. בואו נראה. יש לנו, דניאל בעצם הוא מלך. בני, אל תתחיל פה לזה. 1, 2, 3 או 4? 3. יאללה, 3. בואו נחזור, כדי שתראו 1, 2, 3 או 4. בחרו 3, אנחנו הולכים, יש גם 1, בואו נראה, האחרון, הבא בתור. הבא בתור קובע, חברים, אלף נותן לנו 4 כזה, אבל אנחנו לא יודעים. 3, יאללה, יש 3. יש 3? 1, 2, 3, בואו ניתן לו, אני לוחץ על U3, ויש לנו אפס, באמת תמונה יפה, וואו. הייתי עושה לה אבל גם וריאציות לראות. יאללה, אתה עם הווריאציות, לא צריך כל דבר לסבך, פלג, גם בסוף נבחר את התמונה הזאת. באמת שזה גם תמונה טובה. נכון, אנחנו כרגע נמתין שבעצם זה יעלה. זה יכול להיות אחלה תמונה, יש אנשים שמפחדים מלפטופ ויש אנשים שאוהבים לפטופ, או דברים כאלה, אפשר לשחק עם התמונה הזאת. פלג, אני מסכים איתך, והפעם אני נותן לו להסכים איתך. בוא נחכה שנייה אחת, שהתמונה בעצם תהיה מוכנה, לוקח לו קצת זמן, וברגע שהתמונה תהיה מוכנה, הולך לקרות משהו מדהים, אני הולך להעביר את התמונה לדניאל, ודניאל הולך לעשות את הקסמים בתוכנה שרובכם לא מכירים, תוכנה די חדשה, קוראים לה פוטושופ. אוקיי? ומי שלא יודע, יש תוכנה שקוראים לה פוטופי, photopi.com, זה בעצם תחליף לפוטושופ, חינמי באינטרנט, יכולים להשתמש בו, או כמובן, כמו שאני אומר להרבה אנשים, בתוך הכאן וגם בכאן אפשר לעשות הרבה דברים יפים, אבל הפעם אנחנו ניתן לדניאל את הזכות. דניאל, אני נראה לי אעביר לך את זה בוואטסאפ, כדי שיהיה לך שתוכל להוריד את זה משם, או בזה, תתקדם משם, כי פה אני לא יכול להביא לך נראה לי בפרייבט צ'אט תמונות, אוקיי?
אז תראה, בוא תראה, האמת היא, תן לי רגע לעשות שיתוף, אני תוך כדי שאתה התבחבשת שם עם הצחוקים שלך, הכנתי בראש. הכינותי מראש, ככה, אתה הראית איך עושים פרומפט עם ה-Chat GPT, שזה נכון. מגניב ואחלה והכל. תשחרר, פלג, תשחרר לדניאל את הזה, דניאל שיתף מסך. אוקיי, בוא נעשה רגע. בוא נראה שרואים אותך. בוא נראה, רגע, עוד לא קפץ לי, בינתיים רק של יעקב וזה. אחלה, יש לנו אותה. אני ככה עושה פה איזה פוסט ככה בלי ה-Chat GPT. קצת יותר קצר, בואו נראה את הדוגמה, אני רוצה לראות דוגמה איך יוצא לי מהראש שלי, שזה יצא יכול להיות פחות טוב, יותר טוב, אבל בא לי בראש משהו קצת אחר, כי אני רוצה גם להנפיש את זה אחרי זה, אז אני רוצה לרשום לו Imagine, תדמיין לך ultra realistic happy baby working on laptop and dance, אני רוצה שזה יהיה 8K, אני רוצה גם שזה יהיה עם רקע לבן, כי אני רוצה אחרי זה לעשות עם זה אולי שימושים, להוסיף איזה טקסט. אני חושב שבאופן כללי זה קטע שרוב האנשים לא מתעסקים בו, הם נטו, אני מחפש תינוק שמח רושמים happy baby, ולא מבינים את כל שאפשר בעצם לבוא ולאפיין את כל התמונה, לרמת אמרת כמה פיקסלים, איזה גודל, איזה ניגודיות, דברים כאלה. בדיוק, ממש ככה, אפשר ממש להוסיף לו המון מינוחים מקצועיים, וכאילו, אתה יודע, יש מי שמחפש בגוגל happy baby כמו שאתה אומר, ויש מי שמחפש בגוגל happy baby עם בקבוק, רוקד, קופץ, עף לו הסכך. אז אני בערך מנסה את זה, אני רוצה שיהיה לו רקע לבן, כדי שאני אולי אוכל אחרי זה להוסיף לו איזה טקסט או משהו. יאללה, בוא נרוץ. ובקצור אפשרות להוסיף לו מעט, אבל בוא נרוץ עם זה, אני נותן את הפקודה הזאת שיצאה לו מזמן, קוראים לה Enter כמו שהזכרתם קודם, ואנחנו מחכים שזה יתחיל. אז הנה זה מתחיל, שימו לב, עכשיו מה שקורה זה בעצם לוקח לו את זמן החשיבה, אוקיי, הנה כבר אני רואה פה משהו שהוא קצת יותר מעניין, נראה לי, תן לזה רגע להיות 100%, אני גם אגיד שבינתיים בזמן שהוא מרנדר, זה שהנה התוצאה שלנו, אוקיי, אז ככה, יש לנו פה תינוק, חצי תינוק סומו כזה, אבל מה אתם אומרים? תתבייש לך. אני בעד של יעקב. אני בעד של יעקב, אהבתי את הצבעוניות שלי. כן? הצבעוניות של יעקב. תמיד התוצרים שלי טובים יותר. יש made in China, ויש made in Midjourney ביעקב, אין מה לעשות. אני היום בבוקר הייתי במפגש נטוורקינג כזה מגניב, והיה מישהו שאומר, אני אומן, וכולם איזה יופי, איזה, אמרתי לו, אני אומן AI. והוא מראה את זה אתה ב-30 שעות. גם לקרוא את הפרומפט הנכון, זו אומנות. דניאל, אני שולח לך את התוצר, תוכל לעבוד עליו, אוקיי? כן. התוצר הזה יהיה אצלך. תגיד לי איפה אתה מעדיף אותו, אתה מעדיף אותו במייל, אתה מעדיף אותו בטלגרם, איפה שאתה מעדיף? שלח לי אותו למייל. אין בעיה. עכשיו בואו תראו שאפשר לעשות נגיד סתם עוד כמה שיטות, נגיד סתם נעשה פה happy baby, smile with לפטופ, ואז אני גם רוצה שהוא יהיה נגיד בסגנון של דיסני פיקסאר, ושיהיה גם white background. פשוט רוצה פסיקים בין כל אחד לשני? זה הכל? אז זהו, למה הפסיקים זה בעצם, כל פסיק הוא בעצם נותן לו עוד עבודה של רינדור, אז ברגע שאתה כותב לו פרומפט מאוד ארוך, אז ייקח לו יותר זמן לרנדר, ברגע שרושם לו פרומפט קצר, אז ייקח לו פחות זמן לרנדר. הפסיק הוא כאמור, הוא בעצם, כל פסיק הוא בעצם לוקח רגע, חושב, אוקיי, הוא רוצה פה גם את זה, אוקיי, הוא רוצה פה גם את זה. לכן עדיף כמה שפחות פסיקים, לא קריטי, אבל זה יותר בשביל הזמן, זמן שימוש שלכם, של מידג'רני, כי בסופו של דבר זה עובד על קרדיטים, אנחנו נתחשבן אחרי זה כפלג על הקרדיטים. ונתחשבן עם יעקב ארגן. שלחתי לכם את זה בפרטי. אוקיי, אז שימו לב אם אני עכשיו משנה לו פה. אהבתי.
אם אני משנה לו כאן את הסגנון, אני יכול גם לרשום לו שיעשה את זה בסגנון ואן גוך, סגנון... כן. צבעי מים, צבעי זה. מה אתם אומרים, אם הוא נלך על זה או על יעקב עדיין? ענק, בוא נשאל. איזה אתם מעדיפים, את של יעקב או את זה? את האמת באמת ששניהם מהממים, אבל אני אגיב פה מה שאני חושב, של יעקב. גדול. מה אמרו? בינתיים יש רק אחד שהגיב שזה של יעקב, ומעניין, אני לא כל כך מכיר את הבן אדם הזה, אני קוראים לו משהו יעקב. אני מכיר אחד. יעקב הגיב ליעקב. גדול, עכשיו בינתיים עד שככה נחליט, אני אסביר על הכלי הזה. זה כלי טוב. הוא כלי שיכול להנפיש לכם בדיבור את התוצר שלכם. זה כלי שהוא ממש קל לשימוש ויש בו הרבה דברים שהם ממש מגניבים ויכולים לסייע. הוא אפילו חינמי לכמה שימושים, יש קצת, אתה יודע, כמו תמיד שחינמי בעצם מביא לך נגיד את הווטרמרק שלהם וכל מיני כאלה, אבל בוא נגיד שבשביל משהו ככה... תגיד את השם שלו דניאל, שאנשים פה יוכלו לשמוע ולדעת. זה D-ID, ואנחנו גם אגב נספר שאנחנו מלמדים גם על DID ואיך לחדד שם את כל התוצרים, וגם אנחנו נלמד על אדובי צ'ארטר, שזה... D-ID, נכון? רשמתי לכם את זה גם פה בתגובות, שיהיה לכם. אוקיי. אתה מבין את זה לייב מטורף, תראה כמה דברים פה לומדים תוך כדי, בשנייה. זה מטורף, זה סדנה מטורפת שעוברת פה, באמת, כיף לי שאנחנו מעבירים את כל המידע והידע הזה. אז סבבה. טוב, אני נבחר של יעקב. נבחר של יעקב, טוב, אוקיי, אז בואו... אני רואה את ההתרגשות יעקב. פעם ראשונה בחרו בך ראשון. האמת, אני לא צריך להיות ראשון, אני אעבוד הכי קשה ואני אגיע לשם. חברים, בואו נתקדם. שלח לנו את זה. הנה, התמונה נכנסה, יאללה, מדהים. אז טוב, אנחנו רוצים להתחיל לעשות וידאו חדש, בעצם יש, כמו שאתם רואים פה למטה, יש קרדיטים לשימוש, אני עכשיו אעשה כאן, בעצם אני צריך להעלות לפה דמות. עכשיו העניין הוא כזה, לא תמיד הוא יקבל את הדמות, אוקיי? אז זה גם חשוב לדעת שהדמות פה צריכה להיות מאוד מאוד ברורה, ויכול להיות שהתינוק ששלחת לי, אדון יעקב, לא יתקבל פה. אז בואו נראה, נלך לפה, ניקח אותו, בואו נראה אם הוא מקבל לנו אותו. בתכלס אפשר לכתוב אולי בפרומפט, אולי אפשר לכתוב בפרומפט שהוא יהיה מותאם גם לשימוש ב-DID. לבקש ממנו. אז יפה, זה בדיוק מה שרציתי להגיד. עכשיו אנחנו נלך לצ'אט GPT, אתה תלך, בוא נראה רגע אם הוא מסכים, לא, הוא לא מסכים לי עדיין להשתמש. יש לו עומס בשבילי, הוא קצת כנראה אנטישמי, אז הוא אוהב רק את יעקב. היופי, אני רוצה רגע להגיד לכם משהו גם, היופי ב-AI, ב-Chat GPT ובכל התוכנות האלה, זה שאנחנו יכולים להמשיך איתו את השיחה, ולא מההתחלה להכין את הכל. זאת אומרת, אנחנו בצ'אט איתו מדברים, הראינו לו מכל משהו מסוים שאנחנו רוצים, ואז אנחנו אומרים לו, אוקיי, עכשיו, תתאים לי את זה לתוכנה שנקראת DID, כדי שזה יהיה אבטר. ממש לא אני חושב את הדבר הזה. מישהו שאל בינתיים אם אפשר להסביר על הגדלים. כן. על הגדלים במידג'רני? כן. כן, על הגדלים במידג'רני, אז בעצם זה עובד, אני אתן איזה רקע קטן, שבעצם מה שקורה, המידג'רני יש מנוע שהוא מושך את זה ממנו, שזה Stable Diffusion, אוקיי, זו תוכנה שהיא קצת יותר רצינית, תוכנה שצריך להתקין אותה ממש על המחשב שלכם, שזה ירוץ על המחשב, שזה יקרא את כל הנתונים של המחשב, זה קוד פתוח, לוקח חצי שעה להתקין את התוכנה הזאת, אבל בסופו של דבר, מידג'רני שואב משם את הנתונים, ובסטייבל דיפיוז'ן, שגם את זה אנחנו מלמדים, בסטייבל דיפיוז'ן אתה ממש יכול
לדייק לו על הגדלים, איזה גודל אני רוצה ריבוע, אני רוצה רחב, אני רוצה לגובה, אני רוצה כך וכך, וגם אתה לא חייב להיות מדויק, זאת אומרת, אתה יכול להגיד לו, סתם דוגמה, עם הגדלים המקובלים, מה שנקרא, זה ריבוע או 1920 על 1080 וכל מיני כאלה, 16-9 וכו', אז שם אתה יכול להגיד לו, אני רוצה 1432 על 38, סתם דוגמה, איזה באנר מאוד דקיק, הוא ייתן לך את זה. איך כותבים את זה? זה בסטייבל דיפיוז'ן, ויש לך שם פקדים שעושים את זה. במיד ג'רני, עד לא מזמן אגב לא היה את האפשרות הזאת, זה ממש חדש יחסית, שאתה כן יכול להגיד לו, אני רוצה שזה יהיה 16 על 9, או אני רוצה שזה יהיה 3 על 4, או 4 על 3, או כן, וכן הלאה, על כל הגדלים האלה. כמובן אתה צריך להוסיף את זה לפרומפט עם איזה שהם כאלה וכאלה וכל מיני מינוחים כאלה שזה קצת לא הזמן כרגע להסביר עליהם, אבל אנחנו כן נוגעים בזה בקורס מי שירצה. אוקיי, אז בואו נמשיך לכאן. אוקיי, יעקב, מה עם ה-GPT? אתה מוציא לנו שם משהו, איזה קריינות? מה אתה רוצה שאני אבקש? בוא תגיד לי. טוב, לא חייב, אנחנו נמציא משהו. יאללה, בוא ניתן לבנתם, אפשר לבקש גם מה-ChatGPT. יפה, אז ה-DID הזה, ב-DID יש לנו בעצם מין כזה דבר שאפשר לעשות קריינות לדמויות, אתה יכול לעשות דמות שהיא קרטונית, אמיתית, אתה יכול לעשות תמונה שלך, מה שאתה רוצה, ויש לך פה text to speech. זה אומר איזה מייל שאתה רוצה. תרשום, even a baby can design with AI. אז יפה, אז קודם כל אפשר באנגלית ואפשר גם בעברית. בוא ניתן לו בעברית, בוא נגיד לו, חשבתם ש-AI מסובך? שבינה מלאכותית. בשנייה הוא מחק לי את המשפט שאמרתי. אמרת עברית. תלם באלגנטיות. בינה מלאכותית זה מסובך? זה מסובך, אוקיי. סימן שאלה. אני תינוק ואני מעצב. כן, אוקיי. אני תינוק ואני מעצב ב-AI. מעצב ב-AI, משהו כזה תעשה, כן. AI. בוא נראה אם הוא זורם איתי על זה, בוא נשנה לו את השפה לעברית. בעברית. שימו לב, יש פה אפילו מלטזית. מלטזית זה חשוב, מאוד מאוד חשוב. יש לי קהל גדול במלזיה. אולי זה מלטה. מה אתה אומר? האמת שגם, מלטה אחלה מקום. מי אנחנו רוצים את אברי? טוב, האמת היא, בא לי אברי, זה נראה, לא, הוא נראה כמו אילן. מה זה? מה זה פה? זה אתה בוחר את הקולות? אני ככה יקדים לפני שאני משמיע לכם את זה, שהטקסט to speech בעברית הוא סמי כוח, לא מי יודע מה, וגם לצערנו אין יותר מדי בעברית טקסט to speech, וכל מה שיש לא מספק את דעתי. כבר שנים, באנגלית זה עובד הרבה יותר טוב, כמו כל דבר. טוב, בואו נשמיע לכם רגע איך זה יוצא. רגע, איך אתה בוחר באיזה קול אנחנו רוצים? אוקיי. תחזור על השאלה? לא שמעתי. איך אתה יכול לבחור באיזה קול? פה בתוכנה אתה יכול לבחור בזה, ובפרימיום אתה יכול לעלות, רשום לך למעלה בצד ימין, upload voice audio, אתה יכול להקליט את עצמך ולהעלות את זה. ואז התוכנה בעצם תזיז לו את הפה עם הקול שלך. זה למי זה טוב? לאנשים שיש להם חרדה ממצלמה, מעלים תמונה שלהם עובדים ככה, ובעצם מקליטים את עצמם, אומרים מה הם רוצים, והתוכנה לבד מזיזה את הזה. באמת אפשר גם לעשות לו upload voice audio, זאת אומרת אפשר לעלות את ההקלטה שלכם, שזה עוד משהו מגניב, אבל אנחנו שוב נשתמש בזה. עכשיו כמו שאמרתם, כששמתי לה את ה-AI באנגלית, היא קצת התחרבשה עם זה, אז אני מנסה את זה בעברית, בואו נראה איך היא תגיב. אני לא שומע. אוקיי. אתה לא שומע? לא שמעתי. שמעתי רשושים כאלה, לא... גם אני לא שומע. חבר'ה שומעים בשידור? לא נראה לי. אם אנחנו לא שומעים, גם לא שומעים. גם הפה אמור לזוז? בגדול. אמור לעשות זה, לא? זה אמור... לחצת למעלה? על הג'נרייט, דניאל?
לא, אני שומע את זה, בכל מקרה בוא נעשה... תעשה ג'נרט, שיראו גם את הפה שלו זז, מקסימום נעלה את זה לתוך הקבוצה. בדיוק, בוא נעשה ג'נרט וידאו, וקדימה. ג'נרט. נו, אני סבלנות. מרגש. כן, האמת שכן, מאוד. תפעיל? לא, דניאל, זה התמונה לא התאימה. התמונה הזאת לא התאימה, אבל בואו אני אראה לכם כרגע, תשתף לי מסך בבקשה. בואו תראו משהו שהכנו קודם. אז רגע, אני מראה את שלך או את של דניאל? של דניאל, הנה, דניאל מראה. גם, לא שומעים, יש איזושהי בעיה עם ה... לא משנה, אני אשלח לכם את הלינק, אוקיי, תתן לי לשתף מסך. ברשותך. יאללה, קיבלת. נתת לי לשתף מסך? חברים, כל מה שאני אעשה עכשיו, תרשמו בגוגל עמוס AI, זה פינה חדשה שלי, של יעקב הבוט. שימו, הוא לא נותן לווליום בשיתוף. לא, הוא לא נותן את הווליום, לא. לא משנה, תרשמו פשוט בגוגל עמוס AI, וזה ייתן לכם, תוכלו לשמוע את הסרטון. ממש רואים, הוא עשה אותי קצת ציני, קצת מקומט, אבל אני אין לי בעיה עם זה, גם ככה אני קרוב לשם. ואתם יכולים לעשות את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה. כשדניאל, אני רוצה שתיקח את זה, אוקיי? את הסרטון הזה שעשית, ואני רוצה שתשים עליו גם טקסט. אתה יכול לעשות את זה? משהו יפה? כן, אני יכול לעשות את זה. ירנו למסך שלך, דניאל. מצוין. אנחנו שוב על המסך שלי? כן. אוקיי, אז... מה, זה סופר חמוד הדמות הזאת. כן. זה ממש חמוד. תכל'ס זה יותר טוב משל יעקב. אגב, אפשר לעשות אפסקייל ולהעלות את הרזולוציה ואת המידה שלו. תתעכב על זה שנייה, תסביר את זה רגע לחבר'ה, מה זה אומר? אפסקייל? אפסקייל זה בעצם כרגע, כמו שאתם רואים, אני לוקח עכשיו את התמונה הזאת, ואני מביא אותה פה לפוטושופ, אוקיי? מה שקורה זה שהרזולוציה שלה, לא עשיתי לה אפסקייל במידג'רני, בדיסקורד, והיא על 512 על 512. אם אני אגדיל אותה בפוטושופ נגיד ל-1500 על 1500, הרזולוציה שלה, חדי העין, מה שנקרא, שימו לב שהרזולוציה התפקסלה לה. ויש תוכנות אונליין שאפשר לעשות אפסקייל לכל מיני מידות, וזה, כן, אתה מעלים את התמונה וזה מעלה את זה לכל מיני מידות, זה קצת מוגבל. אם אני שוב חוזר לסטייבל דיפיוז'ן, בסטייבל דיפיוז'ן אפשר להגדיל תמונה כמעט עד אינסוף, זאת אומרת, אתם יכולים לעשות שם תמונה ולהגדיר לה שהוא יהיה בגודל של שלט חוצות, ואז לשלוח את זה להדפסה וזה יצא מדהים. אז שימו לב לזה, זה הסטייבל דיפיוז'ן. בכל מקרה, התמונה הזאת, אני רוצה נגיד לעבוד עליה עכשיו, ולרשום לה פה, מה נרשום לה, מה אתם אומרים? מה שאמרת מקודם. מה? גם תינוק יכול ללמוד AI. גם תינוק יכול ללמוד AI. אוקיי, אז אני אעשה פה איזה משהו ככה יותר, זה נחמד. אני אשנה פה את הפונט שמשהו גם כן יותר נחמד. משהו יותר מושך, מרשים. בוא נגיד שאני אלך על זה. משהו תינוקי. משהו תינוקי, בדיוק. אני גם אתן לי קצת ספייס של רקע שאני אוכל להמשיך לעבוד על זה. אוקיי, גם תינוק. שכפל את הטקסט, יכול ללמוד AI. בואו נלך שנייה אחת נביא שוב את הפונט הזה. אוקיי, תהיה לי פרסומת לבמבה. כן, יש משהו בבמבה. גם הפונט, גם הזה, תשים את זה עכשיו בצהוב, בכתום וכחול, ויש לך את התינוק של במבה. לחלוטין. מעניין אם מבקשים במיד ג'רני את התינוק של אוסם, אני יודע למצוא אותו. אפשר לעשות... אגב, אפשר, טוב שאמרת, אתה יכול לעשות שם הכל. אוקיי, סתם בשביל
שם זה הצחוקים, עד שרגע אני אסיים פה, אני אתן לו פקודה, למי שעדיין איתנו, אם אני לא משעמם אתכם. בואו נעשה לו פה נגיד אולטרה, לא בואו נעשה לו מייקל ג'ורדן, פיקסאר, דיסני. אוקיי, מאוד מאוד פשוט וקצר. גיטינג במבה, תוסיף לו. במבה, אני לא נראה לי, אבל אחרי זה אנחנו אם יהיה זמן ולא יהיה משעמם. יש לנו, דניאל, עוד 10 דקות אחרונות, אז אנחנו נצטרך להיות תכליתיים. אוקיי, כן, אז בקיצור, אני ככה נתתי לו פקודה שירוץ בינתיים, גם תינוק יכול ללמוד AI, בסדר? אז אני לוקח את זה, יכול לעצב ב-AI. יכול, נכון. אהבתי, יכול לעצב ב-AI, חזק. אתה תינוק? לא, תירשם אלינו. לא משנה. זה כמו שיש לך את הרובוט, ואז אתה צריך לשום מעין צ'ק, אז אתה תינוק. אני ראיתי מכל הדברים שאני בעצם, אני רואה המון סרטונים, ואני רואה שלא משנה מה תגיד, כל אתה אומר אותו בביטחון וחזק, ותתקרב למצלמה תוך כדי שאתה עושה, אנשים כאילו הולכים עם זה, זה כאילו, גם תינוק יכול להיכנס, תחצו פה, ואנשים לוחצים, כאילו אנשים נכנסים, וזה מדהים, אתה פשוט מעלה את הוויס, ואין, זה נגמר. כי אתה יודע, סמכותיות, אנחנו... זה גם, יש לפעמים קטעים כאלה של המיקרופון, טוליק אמר לי, יעקב, יש מיקרופון מדהים לפודקאסט שלנו, תקשיב, קניתי, לפעמים הוא נמצא פה לידי, אבל הוא לא מחובר, הוא רק נמצא פה לאלמנט הוויזואלי. אתה מבין, אז גם נותן, יפה. דניאל, אתה עושה את זה עכשיו בפוטושופ, חברים, אתם יכולים לעשות את זה גם בקנווה, אתם יכולים לעשות את זה בכל תוכנה שאתם רוצים, אני באופן אישי מאוד אוהב את קנווה, גם יש לנו את המסלול של הכנסה עם קנווה, זה בלי קשר, זה נושא אחר, ללייב אחר, עם פלג, וזהו, אפשר לעשות את זה בכל תוכנה. בקיצור, אני מבסוט פה פחות או יותר מהמודעה הזאת, לא ידייק אותה יותר מדי כרגע. אני לא אהבתי את הלבן, הייתי משנה, לא נורא. חברים, יש משהו, אנחנו עוד רגע מסיימים, מקווים שנהנית, אם יש לכם שאלות, מה שתרצו שנענה לכם לפני שאנחנו מסיימים, וגם כמובן נשים לכם את הלינק של הקורס המלא שלנו, פלג ישים לכם את זה פה בתגובות, אם יש לכם שאלות, דברים שמעניינים אתכם לדעת, אתם מוזמנים לשאול אותנו לפני שאנחנו נרד, זה, הפכת את מייקל ג'ורדן לשמנמן וזה, הוא עדיין נראה נאה וחטוב. כן, לגמרי, אבל... תעלה גם את הסרטון הסופי לקבוצה. תגיד דניאל, אני לא יודע, אבל פוטושופ היום מאפשר לעלות אליו וידאו, לערוך את הוידאו בתוך הפוטושופ, להוסיף עליו טקסט. אוקיי, כמו שאתם רואים, הוא לא מקבל את התמונה. הוא לא מקבל, אתה מבין למה קנווה זה העולם הבא? לא, אני מדבר איתך על ה-DID, ה-DID לא מקבל את התמונה הזאת, כי פשוט הוא אומר שהוא לא מזהה שם פנים, אז בסדר. אין שום בעיה, אז אנחנו, בוא נראה, טוב, לפני שאנחנו מסיימים, חברים, אם יש לכם שאלות לפני סיום, רוצים שנראה לכם עוד פעם משהו שעשינו בהתחלה ואתם רוצים לחזור עליו, אתם מוזמנים לרשום, בשמחה רבה. אני מזמין אתכם להצטרף אלינו לקורס המלא, הקורס שבעצם פלג שם, יש לכם את כל השיעורים שאנחנו לומדים על כל כלי AI בעצם הרציניים שקיימים היום, מלמדים גם על מידג'רני, על שימושים במידג'רני, שימושים בצ'אט GPT, על לא תוכנות כאלו ואחרות, על סטייבל דיפיוז'ן, עכשיו אנחנו מוסיפים, שזו תוכנה מטורפת, שמאוד, בוא נגיד, לא קל ללמוד אותה, גם את זה אנחנו מלמדים, המון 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 דברים שאנחנו בעצם ראינו וניסרנו, איך מעצבים אתרים, איך מעצבים פוסטים, איך מכינים כל מיני דברים מגניבים, איך משתמשים בצ'אט GPT עם התוסף הזה של ה-RPM ברמה מטורפת, מסבירים שיעורים מאוד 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 מפורטים, ממש כל עולמות כלי AI, אתם מוזמנים להירשם בלינק שפלג שם לכם. שמע, זה מגניב, אתה יודע, אצלנו, מי ששומע על הצ'אט GTP והמידג'רני וזהו, מבחינתו זה הבינה המלאכותית וזה מה שהוא יודע. אז אתה בא ומכניס עוד כלים ולוקח את זה לרמה אחרת, זה לגמרי מרגיל אותך מאחרים. נכון. כי כולם יכולים לכתוב פרומפט במידג'רני. אבל מה עושים איתו אחר כך ואיך מתקדמים איתו זה כבר... נכון, גם זה, וגם השימושים, איך משתמשים, ובסופו של דבר, היום בכל מה שאנחנו עושים, אני אענה, הקורס לא בזום, זה קורס מוקלט דיגיטלי, שמתווספים אליו שיעורים כל פעם, הנה דניאל עכשיו מציג גם
את מה שמופיע, כמובן יש עוד נושאים. יש עוד שיעורים, יש, כמו שאמרתי. דניאל, מה יש לנו היום? אז יש לנו ככה, יש לנו איך ליצור דמות קריקטורה, אנימציה, אבטר, לוגו, איך ליצור תמונה של עצמי עם טוויסט מטורף, איך מייצרים עיצוב, תוכן ובנייה לאתר אינטרנט בשילוב כלי AI. יש לנו כבר שיעור איך עושים את זה בוורדפרס, אנחנו כרגע עובדים על שיעור גם איך עושים את זה בוויקס, פלוס איך בונים אתר בוויקס, אוקיי? אתם מקבלים פה 2 קורסים, בקורס אחד, גם בניית אתר בוויקס, אנחנו נלמד את זה, איך לעצב תמונה. אגב, וויקס התחילה להכניס הזנת תוכן AI בתוך הזה, זאת אומרת זה יכול להיות ממש מגניב. אוקיי, איך לעצב תמונה מדהימה לקמפיין, לפוסט בפייסבוק, איך ליצור סרטון אנימציה בשילוב כלי AI, איך לייצר מאמרי תוכן, תכנים לכל מטרה, איך ליצור דמות דומה עם רצף המשכיות לשימוש לכל מטרה. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים דמות שהיא תחזור על עצמה בכל מיני סיטואציות, עם הגב, עם הפרופיל, עם הזה, ואנחנו רוצים להשתמש בה נגיד בכל מיני פוסטים, או בכל מיני שימושים אחרים, ואנחנו רוצים את אותו פרזנטור, אז אנחנו מראים איך עושים את זה. איך ליצור פרומפטים מדהימים בעזרת ChatGPT לשימוש במידג'רני, ככה עם דיוקים והכל, איך אנחנו מביאים את ChatGPT לעשות את זה בצורה מושלמת, איך ליצור תמונת פורטרייט של עצמך בסגנונות שונים בעזרת מידג'רני וגם בעזרת Stable Diffusion, איך לכתוב קורות חיים בצורה מהירה, ChatGPT מתקדמים, תוסף, איך לשמור פרומפטים, אוקיי, הראינו קצת חלק מזה עכשיו, איך לשווק את עצמי ולמצוא לקוחות, למכור יצירות ולעשות כסף, יעקב התותח מסביר על זה, ויש לא מעט שיעורי בונוס, אנחנו בעצם כל הזמן ממשיכים למעלות את הקורס, כל כלי חדש שיוצא, כל משהו חדש שיוצא בתוך הכלים הקיימים אנחנו מעדכנים ועושים על זה שיעור והדרכה, גם כמובן גוגל בארד, ברגע שהוא יצא לקהל הרחב אנחנו נלמד עליו ונלמד מה לעשות איתו, ובקיצור קורס שווה לגמרי. חשוב לציין, הקורס הזה כבר רכשו אותו מעל 300 סטודנטים, אנחנו גם מעבירים סדנאות על התוכן הזה לחברות הכי גדולות בארץ, יש לנו בקרוב סדנה כזאת לדלתא ישראל, עוד המון חברות שכרגע זה איתם, עיריות, עמותות, אנחנו בעצם, החומר הזה מוטמע בהמון גופים מוכרים, וגם יש המון סטודנטים שעברו את הקורס הזה ועוברים את ההכשרה. יש לכם אפשרות גם בסיום הקורס, כל מי שרוצה לקבל, יכול לבקש תעודה ולקבל תעודה על הקורס הזה, יהיה לכם תעודה, וזהו. אני שמח, חברים, היה לנו כיף, תודה רבה לכל מי שהיה איתנו, דניאל, פלג, תודה רבה לך. תודה לכם, התארחתם אצלנו. תודה רבה לטוליק שנידב את הפרופיל פייסבוק שלו לשידור. עולם החשדניסטים, כמובן. כמובן, קהילת החשדניסטים, שזו קהילה מדהימה, שאנחנו גם חלק ממנה. זהו, אני בטוח שאנחנו נעלה עוד פעם, כל פעם שיצאו עוד חידושים ועוד דברים כאלה, נשמח לארח אתכם בכיף. רבה. חברים, תודה רבה. אז רק חשוב להזכיר, מי שלא ראה את זה כרגע, יכול לראות את זה אחר כך, זה נשאר כפוסט גם בחשדניסטים, גם בצ'אט GTP, בזמנים, ואנחנו כמובן גם נגיב לאורך היום בתוך הפוסט עצמו. שיהיה לכם אחלה יום. מצוין, ביי חברים.